היום אנחנו נכין עוגת תפוחים פירורים בדבש. עוגה נהדרת כמובן לראש השנה, תפוחים ודבש זה הסמלים המסורתיים, אבל נהדרת לכל שבת וכל יום שישי וסתם לאמצע השבוע, כי היא קלה קלה להכנה. אני בוחרת תפוחים ירוקים, חמצמצים, כדי שיתנו איזשהו קונטרסט לדבש המתוק שלי. ואני מגרדת את התפוח בפומפייה. אני ניגשת להכין את הבצק של העוגה ונעזרת בכרטיסייה עם המתכון, כי גם אני לא זוכרת את כל המתכונים, אפילו אם הם שלי, בעל פה. אז הנה היא פה, אני נעזרת כדי להיזכר בכמויות ומכינה במעבד מזון. בשלב הראשון אני טוחנת קמח ואגוזי פקן. אני בודקת שיש לי אבקת קמח ואגוזים ויכולה להמשיך הלאה. חמאה, סוכר, חלמונים. ומאבדת בפולסים לבצק. אני רוצה להגיע לבצק פירורי, אבל שאם אני לוחצת אותו בין האצבעות, הוא הופך לבצק. את התפוחים שגיררתי בפומפייה יחד עם האגסים, אני מסננת כדי שיוציאו כמה שיותר נוזלים פה ולא באפייה, ושלא ירטיבו לי את הבצק. עבדתי עליו כל כך יפה שיהיה כזה מקסים. אגב, זה מיץ טבעי ובריא שאפשר לשתות אחר כך. עכשיו שהתפוחים והאגסים שלי סחוטים, אני יכולה להוסיף להם את הדבש. תבנית אפייה רגילה ופשוטה, אותה אני משמנת. כמובן שאם המתכון שלי על בסיס של חמאה, אני מעדיפה לשמן בחמאה. אני לוקחת בצק פירורי, לשה אותו מעט שיהיה בצק אחיד, ומרפדת את תחתית התבנית. אחרי שסיימתי לרפד בעזרת גב היד, אני משטיחה, שיהיה ישר כמה שאפשר. ואז אני יכולה לרפד גם חלק מהשוליים, חלק קטן. את המלית אני שופכת על הבצק, מסדרת ומפזרת פירורי בצק מעל. אם נשארים לי פירורי בצק שלא נכנסים לתבנית, אני יכולה להקפיא ולהשתמש בפעם אחרת. אפילו אם אני אופה אותם ככה סתם ומפזרת על גלידה, זה כבר נהדר. ואני יכולה להכין מזה קרמבל או כל קינוח ממש פשוט להכנה, כי בעצם מה שמסובך זה הכנת הבצק, אבל יש לי כבר. אני שולחת עכשיו את העוגה לאפייה, 180 מעלות, שזה חום בינוני, כשעה. יש הצבע זהוב ומאוד מאוד מפתה. אני משחררת מהתבנית בזהירות. עוגת תפוחים מצוינת כשהיא חמה, לכן אני מעבירה ישר כבר לצלחת הגשה. כדי לשמור על הידיים שלי, אני נעזרת בגאדג'ט נפלא חדש. אני פשוט מחליקה מתחת לעוגה החמה, ומפה ישר לצלחת ההגשה. Some of them.